עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. אני זוכרת סיפור על יניר, שאנחנו בארגנטינה לאיזה טיול, והיו שתי פניות כזה בדרך. אז אבא, אמא וירדן הלכו לפנייה אחת, ואנחנו הלכנו לפנייה השנייה. התחלנו לטפס, ואז בערך באמצע הדרך, אני החזקתי בקרש, ופתאום הקרש נשבר, וממש נבלתי. ואז שנינו נפלנו עד למטה, והיינו צריכים להתחיל את כל הדרך מההתחלה. היינו למעלה, ובערך באותו מקום שנפלנו מהקרש, אני פתאום נפלתי על לב. וכמעט נפלתי עד למטה שוב, ואז יניר החזיק את היד שלי, והתחיל למשוך אותי עד למעלה. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה. כשאבא ואני נתנו לך את השם יניר, לא ידענו שתצטרך לחרוש כל כך הרבה שדות בתקופה כל כך קצרה. כשהיית בן 2.5 עשינו את הטעות שהרבה הורים של ילד ראשון עושים, ולקחנו אותך לסרט באולם גדול עם מסך ענק, נסיך מצרים, ואתה ישבת מפוחד בתוך הכיסא הגדול לאורך כל הסרט. שאלתי אותך, יניר, איך היה? אמרת לי, אמא, היה קשה, אבל הצלחתי. ומאז אתה מצליח באותו אופן, בדבקות, להתמודד עם כל האתגרים והמשימות שעומדות בפניך, בכל המעברים שעברנו יחד כמשפחה. ינירו, לא תמיד היית כזה חתיך. למעשה כשנולדת היית די עקום, אבל אנחנו פנינו לטיפולים אגרסיביים שנועדו בזמן קצר לעצב את הגוף שלך, והעמדנו אותך במבחנים קשים כבר מגיל 0 למעשה, ועמדת בהם. עובדה היא שמרגע שהתחלת ללכת, בגיל 0.5 שנה, אתה רץ הכי מהר וקופץ הכי רחוק, ואתה זקוף ותמיר ויפה. ואני עדיין מנסה גם כיום לעצב אותך, לא כל כך בידיים, יותר במילים, במעשים, ואני מאוד מרוצה ממה שאתה הופך להיות. כמו עמוד ענן, כך תלך לפני העדר, תבין הכל תדע, לא תאמר מילה אחת. כמו עמוד עשן, תיעלם בתוך החדר, משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. ואני, שיש לי את הזכות להיות אמא שלך וללוות אותך בכל אלו, מתמוגגת מן הכישרון, עוד יותר מן הצניעות, ומתפעלת כל פעם מחדש מן האופן שבו אתה מצליח להפוך כל אירוע לחוויה מכוננת. אני אוהבת אותך ינירוש, אהבת נפש, אמא. כמו שבילי חלב שחוצה את השמיים, אתה הולך ישר, לא שם לב לכוכבים שזוהרים כדי לסנבר את העיניים. משהו בך יאמר לך המשך בדרכך.
להמשיך לשיר, לשחק כדורסל, לנגן בגיטרה, כל הדברים שאתה אוהב לעשות. אתה מצחיק, כיף לשחק איתך, אני מאחל לך שיהיה לך הרבה חברים כמו עכשיו, תמשיך בלימודים, תיזהר בדרכים, ומזל טוב. אנחנו אוהבים אותך, מזל טוב. ביי. תעשה לו ביי. אני גאה בך, אני גאה במה שאתה, במי שאתה, במה שאתה נהיה. ואני חושב שאתה תגיע רחוק מאוד. אוהב מאוד. אבא. שתפסק בלט העסק, שירה מהחול את הטוב ואת הרע, ועל העניינים היא צופה מן המרפסת, משהו בך יאמר לך הפסק. בלי להתכוון, תן לעצמך ללכת, כל החישובים ייגמרו מעליהם, כמו העץ שקם לתחייה מן השלכת, משהו בך יאמר לך המשך, לך ישר